אנחנו היום בעזרת השם רוצים לעסוק בנושא שמאמין שהוא מאוד מאוד יעניין אתכם. אנחנו עומדים עכשיו אחרי התפילה, כל יום אנחנו מתפללים שלוש תפילות ביום, שחרית, מנחה, ערבית, יש סוגיה בגמר מסכת ברכות דף חו עמוד א' וחו עמוד ב'. למה תיקנו את התפילות האלה? מי תיקן את זה? כנגד מי תיקנו את זה? אבל על כל פנים יש לנו שלוש תפילות ביום שבהם אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, מבקשים את כל הצרכים שלנו על כל פרט, קטן וגדול, רוחניות, גשמיות. אבל מה לעשות? שלא תמיד התפילות שלנו נענות. הרבה פעמים אנחנו מתפללים על אותו דבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והתפילות לא מתקבלות. התפילות לא עושות פרי בשמיים, ואת זה אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד. איפה נמצא הבעיה? איפה מה שנקרא מוקש? ששמה אנחנו נופלים ובגלל זה התפילות שלנו מתקבלות. האמת היא שהשאלה הזאת לא התחילה לא מהיום ולא מאתמול ולא משלשום. הגמרא במסכת ברכות דף כ עמוד א', הגמרא אומרת, מפני מה נשתנו הדורות שבדורות הקדמונים? כלפי הגמרא, הגמרא אומרת בדורות הקדמונים, זאת אומרת, דור לפני הגמרא, מיד שהם היו מורידים את הנעל לפני התפילה, כבר הקדוש ברוך הוא מיד היה נענה לתפילה שלהם, ואנחנו צועקים ומבקשים ושום דבר. מה קרה? הגמרא אומרת, אם תגיד שזה נושא של לימוד תורה, שהם היו יותר גדולים בתורה, אנחנו בדורות שלנו יותר גדולים בתורה. והגמרא שם מפרט את כל העניין, אבל על כל פנים אנחנו רואים שכבר בזמן האמוראים, הדבר הזה הפריע להם. למה בדורות הקודמים היו מתפללים ומקבלים מיד את התפילות שלהם, ובדורות שלנו אנחנו מתפללים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה לא עובד. אבל אנחנו לא צריכים ללכת אחורה הרבה. כבר אתה רואה את הבבא סאלי, אתה רואה צדיקים גדולים שכל תפילה שלהם, כל בקשה הכי קטנה מיד הייתה נענית. הגמרא מסכת ברכות דף ל"ד עמוד ב' מספרת על רבי חנינא בן דוסא. הגיע אליו רבן גמליאל, שלח אליו שליחי, אמר לו, הבן שלי חולה, תתפלל עליו. רבי חנינא בן דוסא מתפלל עליו, אומר להם, לכו, אתם יכולים להוציא אותו מהבור, הוא כבר בריא. איך? מה הכוח הזה? היו כאלה בדורות הקודמים, אמוראים, תנאים, צדיקים, שהיה להם כוח, היה להם יכולת שליטה בטבע. התפילה שלהם מתפללים מתקבלת, התפילה מתקבלת. זאת אומרת, היה להם פה איזה סוד, איזה, לא יודע איך להגדיר את זה, סיסמה, שהיו עושים אותה, מקישים אותה, והתפילות מתקבלות, התפילות עובדות. מה הכלי הזה? תפילה זה כלי אדיר, זה כלי חזק, אתה יכול להגיע איתו לאן שאתה רוצה. אתה יכול לקבל איתו הכל. אבל צריך לדעת איך משתמשים בו. וכמו שאמרתי, השאלה הזאת הפריעה כבר לאמוראים. לאמוראים. הפריעה למה יש כאלה שמתפללים ונענים ואנחנו לא נענים. למה אנחנו לא מתקבלים התפילות שלנו? אז שם הגמרא אומרת תשובה, ואני לא רוצה להיכנס אליה. ויש הרבה תשובות בחז"ל. הרבה תשובות בחז"ל למה התפילות לא נענות. זאת אומרת, יותר נכון, מה החסרות שיש בתפילות שלנו? יש גמרא מסכת תענית. בדף ח', הגמרא אומרת, אין תפילתו של אדם מתקבלת, אלא אם כן שם נפשו בכפו. זאת אומרת, הגמרא בעצם אומרת לנו, אני יודעת שיש לך תפילות שלא מתקבלות, ואני אומרת לך, אתה יודע למה התפילה שלא מתקבלת? כי אתה לא שם נפשך בכפיך. יש גמרא מסכת ברכות דף למד ב', אומרת על משה רבנו, שמשה רבנו התפלל על עם ישראל, שקדוש ברוך הוא ימחה להם, הוא התפלל עד שיחלה את עצמו, הוא נהיה חולה מרוב תפילה. כבר לא ירגיש טוב מרוב המאמץ והכוונה, בתפילה הוא כבר לא הרגיש טוב. מה הגמרא באה להגיד לנו פה? שאם אולי היה עושה את זה, התפילה שלו לא הייתה מתקבלת, זאת אומרת, הוא היה צריך לעבוד קשה. אז גם פה בעצם יש לנו עוד תשובה למה יש תפילות מתקבלות ותפילות לא מתקבלות. הבן אדם הזה מסר נפש על זה. הגמרא אומרת במסכת סוטה בדפי, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן שם ליבו כבשר. זאת אומרת, חז"ל כבר בכל מיני ממראות, בכל מיני מקומות, התייחסו לנקודה הזאת. למה יש תפילות שמתקבלות? יש תפילות שלא מתקבלות. למה יש תפילות שנענות? יש תפילות שלא נענות. היה התייחסות לזה בחז"ל, בכל מיני אופנים, עם כל מיני פתרונות. אבל אני רוצה ללכת על גישה שהיא מאוד מאוד כללית. זאת אומרת, בחז"ל יש כל מיני תשובות, זה דברים מאוד נקודתיים. דברים נקודתיים בתפילה. יש למשל תוספתא. תוספתא במעשר שני, פרק A, הלכה כ"ד. התוספתא שם אומרת שאדם שעושה מצוות ומיד אחרי זה מתפלל, עליו נאמר ותגזר עומר ויקום לך. זאת אומרת, יש כוח מאוד מיוחד שבזמן שבן אדם עושה את המצווה, שיתפלל. זה המנהג שאנשים מתפללות על הילדים שלהם בזמן הדלקת נרות. מה הרעיון? זה לא בגלל שזה ערב שבת ודברים כאלה, אלא בגלל שהיא עשתה כרגע מצווה, בגלל שעשתה מצווה, יש עניין שתתפלל מיד. אותו דבר זה גם כן ברכת המזון. אנחנו מסיימים את ברכת הטוב האמיתי והברכה הרביעית בברכת המזון.
בעיקרון, גם מדרבנן, גם מדורייתא, נגמר ברכת המזון. כל התוספות אחרי זה, הרחמן, כל התוספות האלו, זה מאיפה זה הגיע? זה הגיע מפה, מהמקור הזה בתוספת, מעשר שני פרק היה לך כ"ד, מה כתוב לנו פה בתוספת? עשית מצווה, בירכת עכשיו ברכת המזון, קיימת מצווה, תעשה דאורייתא. עשית את המצווה, עכשיו לך תתפלל. עכשיו זה כוח מאוד גדול. אז זה גם כן, זה עצה טובה, זה עצה חזקה, חז"ל משתמשים בה, בגלל זה תקנו לנו את הרחמן, בגלל זה אמרו לאישה תתפללי על הילדים אחרי הדלקת נרות, דחפו את זה בהרבה מקומות, השתמשו בעצה הזאת בהרבה מקומות, אבל שוב פעם, זה עצה נקודתית. זה עצה ספציפית, אתה עכשיו עושה מצווה, תתפלל. עצה טובה, מייעץ אותה לכל אחד, יש לנו עוד עצה, הגמר מסכת בבקם, הדף צדיק ב', אומרת, מסרנו זה שיעור שלם לא מזמן. אדם שכל המתפלל לחברו נענה תחילה. זה גם כן, זה עצה, זה אומר לך, שמע, אתה רוצה איזה טריק ככה להכניס את התפילות שלך חזק לשמיים, תתפלל לחבר שלך. מסרנו שיעור, האם צריך להתפלל דווקא על הדברים הספציפיים שהוא צריך, ואיך זה עובד, ומתי זה עובד, ואם אני עושה את זה רק בשביל התפילות שלי, זה גם יעבוד? אני מתפלל לחבר רק כדי שהתפילות שלי יתקבלו. האם אז זה גם עובד? מסרנו את זה שיעור שלם, לא ניכנס לזה. אבל בכל אופן, כל הדברים האלו, זה עצות. זה עצות איך התפילה שלי תתקבל, זה תיקונים, ליקויים שיש לנו בתפילה שבגלל זה התפילות שלנו לא מתקבלות. אתה אומר לך, שמע, אתה יודע מה התפילה שלך לא מתקבלת? כי אתה לא שם נפשך בכפיך, כי לבך לא כבשר, אתה מגיע ככה עם לב קשה כמו אבן. כל מיני סיבות למה התפילות לא מתקבלות ואיך התפילות כן יתקבלו. אבל זה דברים נקודתיים. אני רוצה לתפוס איזה קו כללי שהוא בעצם היסוד של כל התפילה. זאת אומרת, משהו אחד שהוא יהיה בסיס והאבן שעליה כל הדברים האלו שאנחנו אומרים יהיו מושתתים. מה היסוד, מה השורש, מה הכוח האמיתי של קיבול התפילות? מה הכוח האמיתי להביא תפילות ולהעיף אותם גבוה בשמיים? להביא תפילות שבאמת יישאו פרי, להביא תפילות חזקות שבאמת יביאו תוצאות. עכשיו, אני יכול, כמו שאמרתי, אנחנו נעבוד לעשות את כל העצות בחזל, ואז אולי התפילה שתתקבל, אבל זה לא יפתור את הבעיה. כי אם אנחנו לא דבר ראשון נעבוד על השורש, על השורש של זה, כל העצות האלה, הם לא יעשו את העבודה מספיק. אנחנו צריכים דבר ראשון לעבוד על השורש של התפילה, ואז אם אנחנו באמת נקיים את כל העצות האלה, יכול להיות שזה יעזור, יכול להיות שגם אם לא נקיים את כל העצות, עצם העבודה על השורש של העניין, היא כבר תביא את כל התפילות שלנו להתקבל. מי מאיתנו לא רוצה את התפילות שלו להתקבלו? הרי זה המשאלה, אנחנו כל היום מתפללים על זה, אנחנו כל היום משקיעים על זה. זה משאלת הלב שלנו, על הילדים ועל הפרנסה ועל הבריאות ועל ההצלחה ועל על כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה עניינים, ויש פה איזה מפתח שאנחנו צריכים לגלות אותו, שהוא המפתח של כל העניין הזה של תפילה. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם, מי שזוכר, על העניין הזה של למה בכלל תפילה עוזרת, איך עובדת התפילה, מה זה עושה בשמיים, זה דיברנו, ומה שהיום אני רוצה להעביר לכם זה בעצם המסקנות, הלכה למעשה מה שנקרא, מהשיעור ההוא. זאת אומרת, אחרי שהבנו איך התפילה עובדת, לדעת מה זה משנה לנו בתפילה שלנו. מה זה משנה לנו איך להתפלל. המקור של מה שעכשיו אני הולך להגיד לכם זה בירושלמי, מסכת ראש השנה. ירושלמי מסכת ראש השנה פרק ג' הלכה ד'. שם הירושלמי שואל, למה אנחנו בראש השנה תוקעים בשופר דווקא? אפשר חצוצרה, אפשר הרבה דברים. יש כל מיני כלים שעושים רעשים יפים, רעשים מעניינים. דווקא שופר זה לא הרעש הכי מעניין, יש שם חצוצרות, כל מיני סקסופון, דברים כאלה עם קול מאוד יפה. למה בחרו דווקא שופר? מה העניין? אומר הירושלמי, כדי שיקופו דעתם למי? לריבונו של עולם. לאבא שבשמיים. מה זאת אומרת? הירושלמי מגלה לנו פה סוד אדיר. אנחנו מי בראש השנה. מה אנחנו רוצים בראש השנה? שהתפילות שלנו יתקבלו. שתהיה לנו שנה טובה, שנה מוצלחת, שנה עם פרנסה, שנה עם בריאות, בלי תקלות, בלי פיגועים, בלי בעיות. אומר לנו הירושלמי, אתה יודע איך זה יהיה? תקוף דעתך. תקוף דעתך לפני מי שאמר ויהולם. ככה גמר מסרת ראש הדף תזיין עמוד בית אומרת, כל שנה שרשה בתחילתה סופה מתאשרת. מה הכוונה? אם אתה תחילת שנה מוריד את הראש, כופף את קומתך, כופף את דעתך, השנה הזאת תהיה מוצלחת. השנה הזאת תהיה מוצלחת וגם התפילה הזאת תהיה מוצלחת. חז"ל מלמדים אותנו הכוח האמיתי של התפילה הוא במה? בלכפוף את הראש. מה זאת אומרת לכפוף את הראש? מה זאת אומרת להתפלל עם ראש זקו, עם ראש כפוף? זה לא, ודאי שזה לא הכוונה כפשוטו להוריד את הראש. זה לא הרעיון פה. יש פה מסר אדיר. אנחנו הרבה פעמים מתפללים, אבל מאחורי התפילה שלנו, אנחנו לא באמת מאמינים, לא מבינים מה זה התפילה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, אבל אם מישהו יבוא אלינו
ויגיד לנו, שמע, מה אתה צריך? פרנסה? בוא, בוא, אני אשתי, אני חבר של מישהו, אתה מיד תעזוב את התפילה, תלך אליו. למה? כי אתה לא באמת מבין, מכיר ומבין מה זה התפילה. אתה לא באמת מאמין בתפילה, אלא מה? אתה בורח לשם, אין לך משהו אחר, אתה הבנת שקלו כל הקיצים, אין לך ברירה, אתה הולך לתפילה. פה הבעיה שלנו. שאנחנו הולכים לזה אחרי שקלו כל הקיצים בהשתדלות שלנו, אחרי שכאילו סיימנו עם כל מה שאנחנו יכולים לעשות, ואז אנחנו הולכים לשם. כזאת תפילה לא מתקבלת, כזאת תפילה לא עושה שום דבר. למה? כי התפילה הזאת היא בלי לייחס לקדוש ברוך הוא את הכוח. הרעיון של התפילה זה שאתה מייחס לקדוש ברוך הוא את הכוח. ואת זה איך אתה עושה? תקוף דעתך. לכן אומר הירושלמי שם, אנחנו תוקעים בשופר בראש השנה שהוא כפוף כדי שאנחנו נחדיר לעצמנו. אתה רוצה שיהיה לך שנה מוצלחת? עכשיו תבין, תוריד את הראש. אין לך שום דבר משלך, אין לך כלום, אתה כלום, אתה לא שווה שום דבר, הכל זה הקדוש ברוך הוא. אם אתה ניגש לתפילה בצורה כזאת, שאני זה כלום, אין לי שום דבר, הכל זה ממך, אתה מייחס לו את הכוחות, אתה לא עושה את התפילה כברירת מחדל, כי אין לך משהו אחר, אז לכן אתה הולך מתפלל. אלא כי באמת זה הכוח היחיד שאתה יודע שהוא יביא לך את מה שאתה צריך. כי זה הכוח היחיד שאתה יודע שרק הוא יכול להביא לי את מה שאני רוצה. רק הוא יביא לי את הבקשה שלי, רק הוא יביא לי את הרצון שלי. כשאתה ניגש לזה ככה, זה כבר משהו אחר. זה כבר משהו אחר. וזה הכוח האמיתי של התפילה. שאנחנו ניגשים אליה ואומרים לעצמנו, אין לי משהו אחר, יש לי רק את זה. זה לא הברירת מחדל שלי, זה המסלול הראשוני, מפה אני מתחיל. אני מתחיל מפה וגומר בזה. זה לקוף דעתו לפני מי שאמר והיה עולם. וזה בעצם המפתח של כל הנושא של התפילה. עכשיו יש לזה נפקמינות הלכתיות גם. יש יסוד ידוע של רבי חיים מבריסק, בתחילת הלכות תפילה, הלכות תפילה על הרמב״ם, החידוש הראשון של רב חיים מבריסק, להלכה אנחנו לא סוברים ככה, אבל החידוש הזה אני אגיד לכם אותו כי הוא מסבר מאוד את האוזן ומסביר לנו את הרעיון. ידוע שאדם שלא כיוון באבות, מדינה צריך לחזור. רק מה? לא חוזר בגלל שאנחנו לא יודעים גם אם הוא יחזור אולי הוא לא יכוון. אומר רב חיים מבריסק, יש כוונה שבלעדיה התפילה הזאת לא יצאה את הידי חובה, אין לה שום משמעות לכולי אלמה. מה זה? הכוונה שלומד לפני המלך. אומר רב חיים בריסק, התפללת, לא היה לך כוונה שלומד לפני המלך, התפילה שלך לא שווה שום דבר. כלום. למה? מה קרה? מה קרה? בסדר, התפללתי, כיוונתי, אתה חונן, כיוונתי שהקדוש ברוך הוא ייתן לי. לא חשבתי שאני עומד לפני המלך, אבל כיוונתי בתפילה לקבל שהקדוש ברוך הוא ייתן לי, ושהוא נותן, והכל כיוונתי, ורציתי וביקשתי יפה. למה התפילה הזאת לא שווה שום דבר? התשובה היא, כי הרעיון של התפילה זה מה? שתבין שאתה עומד לפני מי שהוא נותן לך את הכל. שתבין שאתה עומד לפני מלך מלכי המלכים, שהוא ורק הוא, אין עוד משהו, רק הוא יכול לבחור אם לתת לך או לא לתת לך. ואם לא כיוונת את זה, אומר רב חיים מבריסק, לא יצאת ידי חובה, אתה צריך להתפעל עוד פעם. יש תשובה של הרב עובדיה, תשובה ארוכה בקובץ דרשו השם, של זה היה כל מיני כנסים שהרב עובדיה היה מגיע, אז הם ליקטו את כל השיעורים שם והוציאו קובץ. מהדורה של שנת תפשין סמך א', זה יצא בכמה מהדורות תפשין סמך א', זה מודפס גם בתפשין נונטט, אבל המהדורה של תפשין סמך א', שם הם הוסיפו את הנקודה הזאת גם כן. שם הוא העריך לחלוק על רב חיים מבריסק, ואומר שלהלכה יצא ידי חובה גם בלי הכוונה הזאת. זאת אומרת, זה חידוש יפה, אבל לא להלכה. אבל בהסתכלות שלנו, איך מתייחסים לתפילה, החידוש הזה הוא נכון. הרעיון של התפילה, וגם זה הרובד הלא חלק, הרעיון של התפילה זה העומד לפני המלך. לכן מרן השולחן ערוך כותב לנו בסימן צדיק ח' סעיף ג', וזה בנוי בעצם על דברי הגמרא במסכת ברכות, יש לנו את זה בדף כף ד' ועוד, שבן אדם לפני שהוא מתחיל להתפלל, לפני שהוא מתחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? יושב בדד עם עצמו, אתה יושב, חושב, לפני מי אני הולך להתפלל? ממי אני הולך לבקש? לא מה אני הולך לבקש, ממי אני הולך לבקש? מה אני הולך לבקש, זה כבר דיברנו בשיעור הקודם, איך התפילה עובדת. לא מדבר על זה עכשיו. ממי אני הולך לבקש? ממי אני עכשיו הולך לבקש? לפני מי אני הולך לעמוד? המשנה במסכת ברכות דף למד, למד עמוד ב', צדיקים הראשונים, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה, שעה אחת אחרי התפילה. וכמה זמן מתפללים? שעה. זאת אומרת, השעיה לפני היא כמו התפילה עצמה. זה לכאורה, זה לא נשמע הגיוני.
זה כמו שאני אגיד לכם שאני נוסע עכשיו לטיול, שהדרך לטיול היא יותר ארוכה מהטיול. זה לא נשמע פרופורציונלי, הדרך תמיד צריכה להיות פחות מהמטרה. לא יגידי שהדרך שלך תהיה יותר מהמטרה. באוכל, אולי זה קצת שונה, אנחנו מכינים את האוכל שעתיים, שלוש, בסוף אוכלים אותו בעשר דקות. אבל בדרך כלל, רוב הדברים, מה שאתה עובד, אתה רוצה לעבוד כדי שיהיה לך הנאה יותר גדולה מהדרך. אתה לא תיסע לטיול שלושה ימים ותהיה שם יום אחד. זה לא הגיוני. אתה תיסע יום אחד ותהיה שם שלושה ימים. זה כן הגיוני. חסידים הראשונים אומרים לנו, לא, לא, לא. בתפילה זה לא ככה. שעה לפני התפילה, שעה לפני התפילה, היא כמו התפילה. למה? כי הם ידעו מה זה הכוח של התפילה. הם ידעו איך זה עובד והם ידעו מה המפתח להפוך את כל התפילות שלנו להתקבל מהר. איך? שעה לפני התפילה, שעה אחת, מתבוננים בגדלות השם. ברן השולחן אור בסימן שהזכרתי לכם, צדיקרת ג' אומר, יכוון דעתו. במה? שפלות האדם, כמה האדם. הוא פשוט זול, לא מבייס ככה לרדת על עצמנו, כמה אנחנו כלום לעומתו יתברך. כמה אנחנו כלום לעומתו יתברך. וככל שאנחנו נגדיל אצל עצמנו את התחושה הזאת, ההבנה, אנחנו כלום ואתה הכל, אתה נותן, רק אתה נותן, אנחנו כלום, התפילות שלנו יעשו יותר פרי. וזה בעצם העומק של כל החזלים, כל מאמרי החזל שהבאתי לכם, זה השור שלהם. שהגמרא אומרת לנו, התחלתי מתעני דף ח', אין תפילתו שאדם נשמעת, אלא אם כן שם נפשו בכפו. שחזל אומרים לנו בסוטה דפי, אלא אם כן שם ליבו כבשר. מה זה כל הדברים האלה? מה זה כל הסגולות האלה? מה זאת אומרת? הרעיון שעומד מאחורי כל התפילות, מאחורי כל הדברים האלו, זה שאתה תבין שאתה עומד מול מישהו שיכול לתת לך את מה שאתה רוצה. כי ברגע שאתה תבין שאתה עומד מול מישהו שיכול לתת לך את כל מה שאתה רוצה, אז ממילא אתה מגיע למצב שאתה שם נפשך בכפיך. ממילא אתה מגיע למצב שהלב שלך נשבר. כי אתה אומר, בוא נה, איזה כוח אני עומד עכשיו. זאת אומרת, כל הדברים האלו הם יהיו תוצאה אם אנחנו נתחיל בלהבין מול מי אנחנו עומדים. כשאנחנו מתחילים מול מי אני עומד, אז אני יכול להגיע לתוצאה של נפשו בכפו, ליבו כבשר. משה רבנו בגמרא בברכות למד ב', הסתכלו גם כן בברכות דף י' ב' עמוד ב', שהוא מתפלל עד שהוא מחלה עצמו, עד שהוא מחלה, עושה את עצמו חולה, זה מדרגה שאיך אפשר להגיע אליה? רק אם אתה מבין שמי שאתה עומד מולו, זה מישהו שאמר והיה עולם, מישהו שברא את כל עולם, רק אם אתה באמת מבין את הדבר הזה, אז אתה יכול באמת להעלות את התפילות שלך חזק. וזה הסוד של התפילה של הצדיקים. הסוד של התפילות של הצדיקים, שהגמרא מסכת סוכה דף י"ד ומסכת יבמות דף ס"ד אומרת, שיש להם כוח שהם הופכים את הגזרות של הקדוש ברוך הוא, כמו אתר, כמו יש כלי כזה שהופכים איתו את התבואה, מזלג כזה, אתה מכניס אותו לתבואה והופך, ככה הם הופכים את כל הגזרות הרעות. מאיפה הכוח הזה? מה זה הכוח הזה? הכוח הזה זה לא בגלל המעשים הטובים שלהם, אלא המעשים הטובים, המדרגות הרוחניות הביאו אותם למצב כזה שהם אומרים, לנו יש בעולם רק בורא עולם. אנחנו מאמינים רק בך. אנחנו יודעים שזה יבוא רק ממך. התפילות שלהם נושאות פרי בגלל האמונה הזאת. וזו נקודה מאוד חשובה. אנחנו יכולים להפוך את התפילות שלנו, להפוך להיות תפילות של צדיקי הדור, שהופכים את הכל כמו כף של אתר. איך? אם אנחנו נבין, אם אנחנו נדע, אם אנחנו נחיה את זה, מתחילים להתפלל כמו שרב חיים בריסק אומר, כוונה של עומד לפני המלך. אני עומד כרגע לפני מלך מלכי המלכים, שברגע אחד הוא יכול לשנות אותי מקצה לקצה. ההבנה הזאת היא תביא אותנו בעצם לכל הפרטים שחזל ציינו לנו. לכל הפרטים שכל העצות הקטנות שחזל ציינו לנו, זה יביא אותנו אליהם. ספר החינוך, מצווה תף למד. הוא מבאר לגבי ברכות, והזכרנו את זה בשיעור הקודם, שכל המטרה של כל הברכות, יש לנו הרבה ברכות ביום. הגמרא מסכת מנחות דף ג' עמוד ב', חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום שנאמר, ואתה ישראל מה השם שואלים מחמרן, פוסק את השולחן ערוך, סימן ו' סעיף ג', חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. מה עומד מאחורי כל זה? יש לנו ברכות שמדאורייתא, ברכת המזון, הגמרא ברכות דף כ"א. ברכת המזון דאורייתא, יש צד גם שם ברכת התורה דאורייתא, ברכת המזון ודאי דאורייתא, כמו שפוסק מרן ברש ג'. מה הרעיון? רש ט', סעיף ג'. מה הרעיון בכל זה? הרעיון הוא פשוט. אומר החינוך, שאתה מברך, ברוך אתה השם אלוהים הנכון, בורא מיני מזונות, בורא פרי הגפן, לא משנה מה אתה מברך, אתה אומר דבר אחד, אני יודע שזה שלך. אני יודע שזה לא שלי, אני יודע שזה שלך. אם אתה יודע להכיר שזה לא שלי, זה רק שלך,
אתה יכול לקבל הכל. זה הכרה שאנחנו צריכים להגיע לה. וככה אנחנו צריכים להתחיל את התפילות שלנו. אין לנו כלום שלנו. הכל שלך. הכל ממך. הכל אתה נותן לי. אני מתפלל רק עליך כי אני יודע שרק ממך זה יגיע. לא להתפלל כברת מחדל. לא להגיע לתפילה כי אין לי משהו אחר לעשות. עשיתי כל מה שאני יכול, אז עכשיו אני אתפלל. לא. זה הלכתחילה. זה הדבר שאנחנו מאמינים. ומזה תבוא לנו הישוע. רק מזה יבוא לנו. שום דבר אחר לא יועיל לנו. כשאתה מגיע בהכרה כזאת, בהבנה כזאת, אז ממילא אתה תגיע לכל העצות שחזל הביאו לנו. תשים נפשך בכפיך, אכלה עצמו, כל הדברים האלו זה תוצאות של המחשבה הזאת, וברגע שיהיה את המחשבות ואת התוצאות האלו, אז כל התפילות שלנו יישאו פרי לבד. הם כבר יביאו לנו את כל מה שאנחנו צריכים, את כל מה שאנחנו רוצים. יש לנו כלי אדיר, כלי שקוראים לו התפילה, אנחנו רק צריכים לדעת ללמוד להשתמש בו. וזה מה שאמרתי לכם, זה בעצם היסוד, זה היסוד של הכל, אם אנחנו נתפוס אותו טוב ונתחיל להשתמש בו, בעזרת השם יתקבלו כל תפילותינו. לרצון.